הסרטון של השבת PvP הזה. היום אנחנו מצלמים עם שתי האקרים שאי אפשר להרוג אותם. צמח, שתוק שניות. צילמתי אותו בפליי, אחי. צילמתי אותו בפליי, זהו. הוא מת, הוא בלבן. הוא מהלך. אני צילמתי אותו בפליי. הנה הוא קלוד. אחי, צילמתי אותו בפליי. נשבע לך הוא מת. די לא התכוונתי להרציץ לך. בואו נצלוף כבר קשת. שלום חבר'ה, היום אנחנו מצלמים עוד סרטון של סרבר PvP. זה כל כך חרא ונובי. איפה האקרים? די להרביץ, טייגר, די. סורי לכם, אני צריך קילים. כולם צריכים. למישהו עוד יש פה האקים? כן, אתה. לא, למי שיש האקים שיבוא נגדם ויפעיל את האקים נגדם. אני חייב לצאת לה. אתם רוצים שאני אפעיל את האקים? תפעיל, אחי, כן, תפעיל עלינו האקים, הדרך היחידה להרוג זקר. אומייגד אחי, הוא מרביץ לי בספאון. הוא מרביץ לו בספאון, איך? איפה אתה? הוא מרביץ לי בספאון. איך הוא אחי, הוא מוריד שתי לבבות. הוא מפאקינג מרביץ לו בספאון, אחי. איפה האקרים האלה? זו. טוב, אני צילמתי אותם בפליי, והם הולכים לקבל חתיכת בן. הנה האקר. הוא תקעו. אחי, שמישהו יכתוב את השמות שלהם. שאמרתי. די, מה אתה מרביץ לי? כי הוא אתה עומד למות. לא, אני לא עמדתי, אתה זה שהורדת לי את כל האלה. אני בכיף אומר לסאטלקראפט מה השמות שלהם ומה. תן להם בוא נתמיד. נונסטופ גיימינג צילמתי זה את השמות הראשון. שלהם, שנזכור. הראשון זה בתוך תראו אותו צמח. איפה הוא? הוא התעופף ברגע. צילמתי את נונסטופ גיימינג בפליי, אז הוא בטוח הולך לקבל בן. אני מתה לאקרים האלה, הם יכולים. ועוד גיימינג ועוד איך קוראים לשני. מאסטר PvP 1. השם השני. הוא לא פה כרגע, הוא יצא מהסרבר. הנה, מולי. מי? עזרו לי. די, טייגר. מאסטר PvP 1. אני את קילס. טוב, אז בוא תלכם נגד האקרים. שלחתי שתי השמות שלהם אתה בספאון. לא תצליח להרוג אותו גם ככה. לא כמה קוראים את השם שלו. כשהיינו בטאריק לא הצלחנו. לא כמה קוראים לו. PvP מאסטר. PvP מאסטר 1. הנה, די טייגר, די. זה השם. איך אני חייב קילים. לא כולנו לדר PvP. זה לא יעזור. כולם בלדר PvP. מה הם רוצים מאיתנו? הם בלמעלה? אל תיגע בי. בואו, כולנו נלך על נונסטופ. כולנו, בואו. יש להם עליי, שתי הכלים עליי. איך אני חושב שיט. וואי אחי, מה לי הכלים אני האלה? יודע איך להרוג את האקירים האלה. גם אני. כולם רואים איפה שאני למעלה בבקתה הקטנה? אבל זה לא עוזר לכם, לא, הם נופלים במפנים. אני יודע, אבל בכללי, טייגר, בוא אליי. שאנחנו... זה מחרל בכלום. בוא אליי, טייגר. אני עולה. אני לא, בעיה. תסתכל למטה, זה אני פה. בוא אליי, אחי. אם אנחנו פה, בוא. לא, הוא מפיל אותי. יש? די כבר, שאנחנו פה, כי לאורו שלהם לא שווה. הנה האקר. אחי, שאנחנו פה, כי לאורו שלהם לא שווה, או שכן. הוא עושה הוא הרג אותי כמעט. היי, למה אחי? סליחה, חשבתי שאתה האקר. תראו אקץ. יש, הרגתי את האקר. לפחות מ10 שניות. אל תרביץ. בוא לבית שאני בו. אני רואה אותך. אוקיי, צילמתי אותם בפליי, אחי. בואו לאיפה שאני, בוא לבית שאיפה שאני. זה. לא! כולם לבוא לשם. אוי, אל תרביץ לי. וואו, האקר הרביץ לי, נשמע כל כך רעד. לא, הוא הרביץ את בלי שהוא נגע בי. אבל... הם עולים למעלה והם לא ראו אותי בתוך הבית, תבוא אליי לבית. אני בוא לאיפה שאני. עולה. בום! לא, אתה לא עולה מהצד
מהצד הנכון, רום, אתה לא עולה מהצד הנכון. אני... כולם לסתום, רום, אתה מקשיב? כן. אני יודע עם איזה האקים הם ואיך לעצור את האקים האלה. איך? לבן דוד שלי היה האקים כאלה, בגלל זה אני שונא אותו. זה האקים של אוזוני, רק אוזוני יכול לעשות פליי וקידה אובר באותו זמן. ויש דרך אחת להרוג אוזוני, לעצור לו את האוזוני. ריקוס! איך? יש פעם דרך הוא לגרום אומר, לו הוא הרביץ לי, man. הוא היה, הייתי מאחוריו והוא הרביץ לי. רום, אה, יש לי דרך, אבל אנחנו צריכים לעשות את זה מהר ובוא אחריי. אוקיי, איפה אתה אחי? שנייה, אני בא. די? לא, זה אצלנו. די להרביץ כולם לי. תסתכל למטה לא בלי לענות. התכוונתי להבריץ לו. תקשיבו, כולכם תישארו למטה, רום, בוא אחריי. תרד, רום, תרד. אני צריך שתבוא איתי מהר. לפני שהם יפילו אותנו. יש? לאן? אנחנו מעכבים אותם. תעבו אותם, זה יופי. נונסטופ שלא יראה אותם. אני מת שיש עקרים בשרת, זה כיף לי לרם בהם. בוא אחריי, נו. באים אליכם! סגור את אני הדלת. עולה. סגור. תהיה רשימה. אוקיי, בוא. רד. שנייה, אני צריך להסתכל על זה. אוקיי, אנחנו צריכים להגיע לירוקים. הרגתי אותו, תן לי להרוג אותך. לא, איפה אתה? נפלתי. שיט. אחי, בן אדם אוקיי, עם 17 כשאנחנו חיים, בתוך כשאנחנו בתוך הבקתה, בואו כולם לתוך הבקתה הקטנה. בואו כולם לתוך... תכלס, אני אגיד לכם את האמת, הם הכי טובים ב-PvP. לא, הם לא מכירים. הם לא באמת טובים ב-PvP, פשוט לא מצליחים להרוג אותה. די. הם יותר גרועים ממני ב-PvP. מי בוא, אומר? נגיע לירוקים. אני יודע, כי... הוא בא אליכם, הוא נפל. אבל הוא עף. נו, יש לו פליי. הוא בא אליכם, אני לא פויטנטי. לא! לא! אחי, הוא צולף בי. תסתכל איפה אני, אחי. תסתכל איפה אני. שיט, נפלתי, אין לי חיים גם. הוא הורג אותי. בואו כולם נתמקד בנונסטופ גיימינג. אני מתנצל. נונסטופ גיימינג יצר מה זה, הוא עבר את הבלוקים. הוא עבר את זה, אחי. אחי, הוא לא מצליח לפתוח דלת, הם לא מצליחים לפתוח דלת. הם לא מצליחים לפתוח דלת? כן. הוא מתח על הדלת שם, מנסה לפתוח אותה. אז בואו נקלה אותם בתוך הבקתה. אבל יש דרך חרוצה מהבקתה. וואלה, נכון. או שהוא תשתגר. אין דרך אחרת. אפשר לקלוט אותם למעלה. יש שם שתי דלתות משתי הכיוונים. אבל הוא יכול להשתגר. כן, הוא יכול להסתכל. אחי, אני הורג את מאסטר PvP, אבל נונסטופ גיימינג יצא עליי. מעניין. איזה קקה! יש, נחתי על גורל כביש. צמח, מה אתה עושה? אתה אמור לעבור לבקתה השנייה. אוקיי, כולם תעלו הכי למעלה, ותשתדלו שהם לא יהרגו אתכם. מה זאת אומרת, אחי, למעלה? לא, אני הם הולך מרביצים לבקתה. דרך הבלוקים, אחי. הם מרביצים דרך הבלוקים. בואו פשוט... יש, הרגתי את... אני יודע, בואו כולם נעשה מהשרת, ואז יהיה לנו שמן, גם הם יצאו, וניכנס. לא, מה הכי כיף לי לכם בהם? בואו לבית פה. אוי, חשבתי שאתה האקר. לא, חשבתי שתהרוג אותי. טוב, זה באמת יהיה כיף, אחי. יופי. בואו לחוות PvP. יאללה, כן, הם לא יודעים על השרת... אחד מהם הם להגים פשוט מטורפים. וואלה, מה עשילה? אמרת PvP, בואו, אין להם די, אנטינוקבק, די. אין להם אנטינוקבק. יש להם עשיתי להאקר חשבתי שאנחנו איתי. אנחנו יודעים. האקרים עזבו את השרת? לא. אחי, יש פה טימייט. דבות גיימר ו... איך קוראים לו? שכחתי. הם למעלה? לא, הם ממש לא. מוטר PvP. הנה, זה. האקס הזה. למה אתם הולכים לראות את תביא, ה-PvP? כי הם שם. תעיף אותם. אוי, צעיר. חשבתי שזה אתה. חשבתי שזה אתה, אחי. וואי, כולם איפה לבוא האקרים? לווטר PvP, כולם לבוא לווטר PvP, אחי. איזה נוב, אתם ראיתם? טוב, אוי, מי זה אמר? היה כל היום. תנו לייק,